אמן, ויימר נוקבו סכורךו, אולי ואתנו, ויאמר אלאו, אתו יודעתו אס אשר עבדתי חו, ואש אשר אוהו מקנכו איתי, כי מעט אשר אויו לכל אופני ויפרוץ לו רוב ויבוא רחם אוי שכו לרגלי ועתו מוסעי אעשה גם מונעכי לבי שיא ויאמר מועטן לוח ויאמר יעקב, לא סיתן לי מאומו, אם תעשה לי הדובור הזה, או שובו, ארץ צונכו אשמור, אעבור בכל צונכו היום. עושה משום כל צה נוקות ותולו, וחולצי חום בכסובים ותולו ונוקות בו בועזים. והויו סחורי, ואונסו בי צדקו עשי ביום מוכו, כי סובו על סחורי לפונךו. כל אשר עיננו נוקד ותולו בו עזים, וחום בכסובים גונובו איתי, ויאמר לו בון הן, לו יהי כדבורךו. ויוסר ביום, ההוא אסתה יושים, ועקודים ותלוים, ואס כל אויזים הנקודוס והתלועוס, כל אשר לבון בו, וכל חום בקסובים, ויתן ביד בונוב, ויוסם, דרך שלוש עש יומים, בינו ובין יעקב. ויעקב רואה אס צאן לבון הנוי שרוס, וייקח לו יעקב מקל לבנה לח ולוז וארמון, ויפצל בו אין פצולוס לבונוס, מחשוף הלבון אשר על המקלוס וייצג את סמקלוס אשר פיצל בורא אותים בשקעת סוי סמויים אשר תבוינו הצאן לשתוס לנוחך הצאן, ויחמנו בבואון לשתוס, ויחמו הצאן אל המקלוס, ותלדנו הצאן, עקודים נקודים ותלויים, והכסובים, הפריד יעקב, וייתן פני הצאן אלוקות. וכל חום בצאן לבון. ויושץ לו הדורים לבדו, ולא שושם על צאן לבון. והויו בכל יחם הצאן המקושרוס, ושום יעקב ושמה קלוס, לעיני הצאן בוראותים, ליחמנו במקלוס. ובעטיף הצאן לא יוסים. ואויו עטופים ללבון, והקשורים ליעקב, ויפרצו איש מאוד מאוד. ויהיו לו צאן רבוס, ושפוכו זו אבודים, וגמלים וחמורים. וישמע את דברי בני לובון לאמר, לקח יעקב. אס כל אשר לאווינו, ומיישר לאווינו, עושו אס כל הכבוד הזה. וירא יעקב אס פני לובון, והנה עינינו, עמו כסמול שלשום, ויאמר עמינו אל יעקב שוב, אל ארץ אבו יסכו ולמולדתך. ואהיה ימוך, וישלח יעקב, ויקרוא לרוחל ולליאור, אס אודה אל צאנו, ויאמר לו הן. רואה אונחי עז פני אביכן, כי איננו אלי כשמאל שלשום. ולא איובי, או יואי מודי, ואתנו ידרתן. כי בכל כוחי עובדתי עש אביכן, ואביכן ה' שלבי, וחליפס משכורתי עשרה שמונים. ולו נשונו אלוקים, להורא ימודי, עם ימכור יאמר, נקודים יישר חורךו, ויולדו חולצון, נקודים, ועם כל הצאן נקודים, וימכור יאמר. עקודים יסר חורךו, ויולדו כל הצאן עקודים. ויצא אל אלוקים, אס מקנה אביכם ויתן לי, ויהי, באס יחם הצאן, ואשור עיני ואירא בחלום. והנה היו עתודים, אוהלים על הצאן, עקודים נקודים וברודים, ויאמר אלי מלאך, או אלוקים, בחלום יעקב, ואומר הנני. ויאמר שונו עיני חורק, קולו עתודים אוהלים על הצאן, עקודים נקודים וברודים, כי רואי אס, כל אשר לבון אוי סלוך, אנוכי אוהל בייסל, אשר מושכתו שום מצבו, אשר נודרתו לי שום נדר. עתו, קומצה אורץ הזוס, ושוב אל ארץ מולדתך, ותן רוכל וליו, ותאמרנו לו. האוהד אלונו, חלק ונחלו בבי סובינו. הלא נוכריות, נחשבנו לו כי מכורנו. ויאכל גם אוכל עץ כספנו, חולו אשר. מאובינו, לא נולבוננו, אשר הציל אלוהים מאווינו, לא נעו לבננו, ועטו כל אשר אומר אלוהים, אלך עשה.